יבומס דף קג, אנחנו מתחילים עם השורה ה-16 מלמעלה, עומר המימר, היי מן חליץ יבם שפועל פעולת חליצה, צריך למית חסה לקרע, רש"י אומר לדחוף רגלו בקרקע. אמר לו רב אשי להמימר, ואותן היא בן עומד, בן יושב, בן מוטה, ככה למדנו בברייתא למעלה. אומרת המה ראי הוא לעולם דדכיס לקרי אף על פי שהוא יושב או מוטה. הוא לוחץ עם הרגל על הקרקע כדי שזה יהיה ניכר שהיא שומטת לו את הנער. ועומר המימר, היימן דמזגה על ליכתא דקראי. אדם שיש לו פגם, הוא לא הולך על כף הרגל, אלא הוא הולך עקום. לשון רש"י, רגלו הפוך ודורס בעליונו של רגל. לא חליץ. זה לא מעל רגלו. אומר רש"י אומר, והי, לאו רגל הוא. אמר לו רב אשי לה, מיימר, ואותניא שמיכת הרגליים. היינו, אדם שהוא לא יכול ללכת רגיל, והוא שם כאלה חתכות של אור על הרגליים שלו, כנראה שהרגל שלו עקומה, וזה נקשב נעל. לאו דחלת זבאי הוא, הוא עצמו חולצים לו בנעל כזאת. לא, זה רק נחשב נעל, לגבי זה דיהב ליה אחר וחליץ בנעל כזאת. אבל הוא עצמו, זה לא נחשב שיש לו רגל. אומר רב אשי למדי כאמר המימה, לאו אובה חליץ ולאו בר כיפוף חליץ. הגמרא במסכת מאוד קטן מספרת שבר אובה ובר כיפוף היה להם קפידה, רב אשי הקפיד עליהם, ולכן התעקמה להם הרגל, הם לא יכולים לעשות חליצה. מן הערכובה הוא למטה ולמטה. שותמרה ורומינו. למדנו בהלכות עלייה לרגל, שלושה רגלים. פרט לבעלי קבין, אדם שיש לו קביים, פטור מלעלות לרגל. רואים שזה כבר לא נקרא רגל, לא כמו שאמרנו אצלנו, מן הרקובה ולמטה זה עדיין רגל. עונה הגמרא, שייני אחד הכתיב מעל רגלו, גם החלק העליון. יחי למעלה מן הרקובה נמי. אמרה הגמרא, לא, הפסוק כתוב מעל, ולא מעל דמעל. עומר הפופש ממנה היא אסטבירה. אסטבירה זה העצם הזאת. שמפסקת בין השוק לבין הרגל, זה העצם של הקרסול. עד הר אנכית, יורדת עד לקרקע. דאי סרקדתך מפסק פסיק, אז האבל אי הוא מעל. האיסטווירא, הקרסול זה כבר מעל הרגל, והשוק הוא מעל דמעל. ואנחנו אמרנו שבשוק אפשר לעשות חליצה. אמר אבא שי זה לא חייב להיות, אפילו תמי מפסק פסיק. הקרסול, כל דבהדק קרא, עדיין כקרדמי, ולכן השוק נחשב מעל, ולא מעל דמעל. מן הוא למעלה, מוסיב רב כהנא. אתה אומר שמן הוא למעלה זה לא נקרא רגל. כתוב בפסוק, ובשלייתה יוצאת מבין רגליה. <אח> רואים שהירך גם נקראת רגל. אמר רבייה בשעה שקורעת לילד נועצת עקביה בירכותיה, ביולדת יוצא שהיא ממש יוצאת מבין רגליה. תושמע, כתוב אצל מפיוושת לא עשה רגליו ולא עשה שפמו. עונה גמרא שמה זה לשון נקייה לישנם עלגיה. תושמע ויבוא שאול להסך את רגליו. גם שם לישנמאליה. תשמע אח מסכו את רגליו בחדר המקרה אצל עגלון, גם שם הלישנמאליה. בין רגליה כתוב אצל יעל, לישנמאליה. כמה שהזכרנו את יעל וסיסרא. אומר רבי יוחנן שבע בעילות בעל אותו רשע באותו היום, שנאמר בין רגליה קרה, נפל, שכב. בין רגליה קרה, נפל. באשר קרה, שם נפל, שדוד. שבע לשונות. שאתה מראה איך זה אפשר היה להיות וקומית הניא מעבירה. לא, הש... השאלה היא לא למה זה היה מותר. למה זה היה מותר כי היא הייתה קרקע עולם, אלא השאלה הייתה איך הפסוק משבח אותה. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי בכלל לא לנתה. כל טובעתן של רשעים רעה היא אצל צדיקים. רשימה קצה נפש צדיק והנאתן. שנאמר שהקדוש ברוך הוא אומר ללבן ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע בשלמי רע לחי למה הוא לא רוצה שידבר איתו אלא טוב עמי לא אלא שמע מן הטובתן של רשעים רעה היא אצל צדיקים אומרת אמרה בשלמי עתם לא רוצים שלבן ידבר תבוא דיל מימט כא לשמור לעבודת כוכבים אלא אוכל מה יראה איכה עונה הגמרא דקשדי בזוהמה דא אומר רבי יוחנן בשעה שבה נחש על חווי טיל בזוהמה ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתן עכו"ם שלא עמדו בהר סיני, לא פסקה זו המתן. חלצה ומינעל שאינו שלו וכולי, תונו רבונו, נעלו. אין לי אלא נעלו שלו. נעל של כל אדם עיניים, תלמוד לומר נעל, נעל מכל מקום. אם כן, מה תלמוד לומר נעלו? נעלו הראוי לו, פרט אם זה נעל גדול, שאין יכול להלוך בו, הוא פרט לנעל קטן, שאין חופט, רוב רגלו. הוא פרט לסנדל המסוליים, שאין לו עקב, הכוונה אין לו תחתית. מסוליים, מה שאומר. שם של מקום. אביה וקאי קמל לרבי יוסף, אתה יהיה ומה לחלוץ. אז אמר לי, לרבי יוסף, אומר לאביה, אהב ליה סנדלך. תביא ליהבם את הסנדל שלך. אז מה עשה אביה? עשה טריק. הוא רצה לרמוז קושייה לרבי יוסף, אז הוא יאהב לי סנדל הדי שמאלה. הביא לו את הסנדל השמאלי שלו. אמר לו, אמה אמור הבנן, שאם הוא חלצה לו את סנדל שמאל מרגל ימין, דיעבד. לכתחילה מי אמר? אז שואל אותו אביי, אי, אי אחי, סנדל שאין שלו נאמה, אי מה אמרת אמור רבנן דיעבדתך, תתחילה מי אמור? אמר לו רבי יוסף, לא הבנת את כוונתי. אחי כמיני לך, אהב לי ואקנה לי, תקנה לו את הסנדל שלך. סנדל של עץ, מן תנא. אמר שמואל רב מאירי דתנן, הקיטע היוצא בקו שלו דברי רב מאיר, שסנדל של עץ גם נחשב נעל. רבי יוסי עושר, אז המשנה שלנו לא כמו רבי יוסי. אבוי דה לא אומר, מדובר שהסנדל של עץ מחופי עור ודברי הכל. אומר הרב פאפי משמי דרובב, סנדל המוסגר. רש"י אומר, סנדל, שיש בו צרת והכניסו אותו להסגר, הוא עוד לא מוחלט כתמה, אבל הוא מוסגר. לא תחלוץ בו. למה? גזרה שלא תשתמש גם במי שהוא כבר יהיה מוחלט. ואם חלצה חליצתה כשרה אבל סנדל המוסגר לא תחלוץ בו ואם חלצה חליצתה פסולה למה? כי כיוון שצריך שיעור שהנעל תכפה את רוב הרגל וסנדל מוחלט עומד לשריפה אין לו שיעור ככה אומר רב פפי רב פופה משמי דרו ואמר אחד סנדל המוסגר ואחד סנדל המוחלט לא תחלוץ בו אבל אם חלצה חליצתה כשרה מת וכתוב במשנה בנגעים, בית המוסגר, שיש בו ספק נגע, מטמא מתוכו, עם מישהו נוגע בפנים, למרות שהוא לא יבוא פנימה, מוחלט, מתוכו ומאחריו, וזה וזה מטמאים בביאה, וישא כדעתו, כדמיכתת דמי, שכאילו הוא כבר מפורק ומנותץ, וראו בהינן והבא אל הבית ואלי כזה לא נקרא בית. עונה הגמרא, שעיני עתם דאמר קרא ונתץ את הבית. יש גילוי מיוחד שאפילו בשעת נתיצה קרוי בית. תושמע מתלית, בד, שיש בו שלוש על שלוש אצבעות, שזה שיעור של בגד לעני. אף על פי שאין בו כזית כיוון שנכנס אם הבד הזה, יש בו צרעת. כיוון שנכנס רובה לבית, הבית טהור. סליחה, כיוון שנכנס רובה לבית טהור, היא מטמאת את הבית הטהור. תמעטו. מה לה מדובר במקלית מוחלטת. אז מה רואים? שלמרות שהיא עומדת לשריפה, יש כאן שיעור. לא, מדובר שהיא רק מוסגרת. אז יחי, אימא סייפה, היו בה כמה כזיתים. כיוון שנכנס ממנה כזית לבית, לבית ההור, תימאטו. מה פתאום? בגד טמא מטמא בכזית. היא אמרת בשליהם מדובר היינו דהתקש למת. למדנו אצל מרים, כתוב על נא תהי כמת. היינו שמצורה מוסגר הוא מוקש למת שמטמא בכזית אלא היא אמרת מוסגרת סליחה מצורע מוחלט הוא קש למת שמטמא בכזית אבל אלא היא ממוסגרת המאיית קש למת זה לא אמור לטמא בכזית אז מוכרח שמדובר במטלית מוחלטת אז גם הרי שעוסקת במטלית מוחלטת רואים שלמרות שזה עומד לשריפה לא אומרים שאין בזה שיעור יענה לך רב פפי שענייה תעמדה, אמר <אנש> קרא ושרף את הבגד, אפילו בשעת שריפה קרוי בגד, נו ולי גמר מיניה. אמר אי אפשר, איסור מטומאה לא גמרינה. עומר רובי ילכסל, אחד צמדל המוסגר ואחד צמדל המוחלט. הוא כשר. לא תחלוץ, אבל אם חלצה, חליצתה כשרה, למה? כיוון שברגע שהתורה אמרה שבשעת שריפה קרוי, קרוי בגד זה גילוי מיתה שיש כאן כנ"ל. וגם כן אחד סנדל של עבודת כוכבים. לא תחלוץ ואם חלצה חליצתה כשרה, למה? כיוון שסנדל של עבודת כוכבים אפשר לבטל אותו. ולמרות שהוא אסור בהנאה לא אכפת לנו, מצוות לאו ליהנות ניתנו. אבל של תקרובת עבודת כוכבים דבר שהביאו אותו דורון לעבודת כוכבים, זה אי אפשר לבטל לעולם. ושל עיר הנידחת שעומד לשריפה, ושל זקן העשוי לכבודו. עשו לו נעל לתכריכי מיטה, לא בשביל שהוא ילך. לא תחלוץ ועם חלצה חליצתה פסולה, זה לא נקרא נעל. הראשונים, כיוון שאין להם שיעור, הם כבר כאילו כתותים, ואחרון אין לו שם נעל. אמר לו רבינו לרבשים, ממי ידעי זקן העשוי לכבודו? מה מיישנה זקן עשוי לכבודו, למה לא? כי הנה הזאת דלאו להילוך עביד. אז הוא שואל, דבית דינה, למה להילוך עביד? הסנדל של בית הדין, מישהו הולך עם זה? אמר לו, אילו מזגה בישלוכה דבית דינה, מקפידה ליה דיאנה? הוא לא יקפיד עליו, לכן זה גם נחשב סנדל שעומד להליכה. עד כאן דף קג.